טוב. מה? תשמע, אנוש, אני צריכה לדבר איתך. אבא שלך דיבר איתך, נכון? על מה? לא, לא. זה על הכסף. איזה כסף? יאנוש, שנינו יודעים. הכסף שאספו מהשכונה, שאבא שלי אסף. אני לא יודע על מה את מדברת. יאנוש, מלאכה בבית הסוהר יושב אדם חף מפשע. מלחמת על הפושע הזה, תגידי? יודעת כמה תיקים יש לו במשטרה? אם הוא לא גנב את הכסף הזה, הוא בטח גנב כסף אחר, אחלה תרחמי עליו. יאנוש, לטובתך. אל תתערבי בעניינים של המשטרה. תחזיר את הכסף הזה. זה עניינים של המשטרה ואל תתערבי בהם. לטובתך, יאנוש. כל כך לא בסדר. אחי, צא החוצה. קזה. עמד מספיק, צא החוצה. קזה, תקשיב, זה הוא לקח את הכסף, בגלל זה אני פה. תאמין לי. איפה הכסף? אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני לא יודע. אל תדליק אותי, איפה הכסף? אתה לא מפחיד אותי. לא מפחיד אותך. עכשיו אתה יודע על מה אני מדבר? קזה. קזה, כל הכבוד! מסעודה, ואת הארכיטקט, שמעון. הם הכינו לך מכתב קטן כזה שתביא לו ראש העיר. מאוד רצינו שתקרא אותו, שתשמע ככה. לכבוד ראש עיריית טבריה, שלום רב. הנדון, שכונה 124, קו נטוי 25. הידון בשם הציבור, טבריה. בזאת, אינני מביע את חוות דעתי המקצועית, כי לאחר השיפוצים שנערכו, ולאחר שהבניינים נבדקו באופן יסודי, הגענו למסקנה שהבתים ראויים ויציבים, יציבים, למגורי בני אדם. ולכן, אנחנו מציעים שבעוד 50 שנה יבואו מהנדסי העירייה ויבדקו את העיר. שמעת? לך לסדר. 50 שנה. לך לבוא. השכונה שלנו! כמה רגעים תהיה יהודי כאשר. איזה מתוק, תראה. דומה לך. נקרא בשמו? יוסף. יוסף סימן טוב. התנדס. אני אקרא לו. קזה, בוא חתיכת פרא אדם. קוראים ילד על שמך. קזה, ידידי, ברוך שובך. תראה, זה תשמור עליו טוב, שהוא יקבל מכה. אף אחד לא חתיך כמוך. גיל. יוסף. סימן טוב. יוסף סימן טוב קזבלן. יוסף סימן טוב קזבלן? מה זה שם הארוך הזה? אתה ממהר לאנשהו? Yeah.
אני רוצה להגיד תודה רבה לכמה אנשים חשובים, קודם כל לכם. ולעוד כמה אנשים שבלעדיהם כל זה לא היה קורה. קודם כל זה איתן שכבר אמרנו. עוד שני אנשים? רק על זה כולכם מקבלים 5 נקודות במגן. ועוד שני אנשים שבלעדיהם באמת כל זה לא היה קורה, וכמחווה הבאנו להם משהו קטן, הרב ליאור. שאנחנו יוצאים, למה לא מדליקים את האורות באולם? שרה באה לכאן מיד. שימו לב, מחר אם ירצה השם, יום מגמות. אנחנו